הנה הוולוג של כפיר ועדי טבעי. אנחנו עכשיו במכתש הקטן. מתחילים את העלייה, צלם להם ככה, תביא אני צלם. לא ככה, סתכל. יש... המכתש הקטן. מקום יפה. מקום יפה. היום נעשה את אתגר הסוכריות המגעילות. היום אנחנו עושים את אתגר הסוכריות המגעילות. סוכריות המגעילות. איי! בן זונה. לא מרביט. עדי הוא חתיכת אימפוטנט. יש ביצים מנחושת. הנה פז הסקנאי המצוי. יש פה קופסה, תעלו את הקופסה. אוי! אנבוקסינג! שולחים לי, שלחו לי נס קפה. שלחו כזה נס קפה מוקצף. אז אמרת לי שהתחלת. זהו, נודלק. כאן המפמפמים. תביא לי. כאן אנחנו לפני העלייה במכתש. במכתש הגדול. הקטן. לא, אבל העלייה גדולה. You are so dumb. You are really dumb. For real. ליד הגחלים הקודמים. אלא את כמו הפוטים. בסרטונים הקודמים, את פז הסקנאי. הלא אפוי. לא, הוא לא יצא אפוי. הוא מפם יותר מנויה עם הבוסטר. וכאן אנחנו המקובלים הרש הבוסטר. אנחנו מקליטים בטלפון כי אנחנו מקליטים במיקרופון. לנו אין תקציב למצלמה. שמיר, ברק שמיר שלנו. יותר שווה מברק שמיר האמיתי. האישות. אתה יודע שהם אחיות של מיכה. מה? מי אחיות של מיכה? היא והיא. אתן, מה? אתם האחיות של מיכה? איך לא ידעתי את זה? בשביל יש לנו פה את הלוחם. הלוחם הלבן המשוגע. זה בארי אחראי. כל דבר הוא אחראי שיהיה. הוא אחראי גם... קוראים לזה מפיק. כן, והוא גם אחראי כי הוא עושה לא דברים מפגרים כמונו. הוא אוהב להיות ילד טוב. אתם רואים? מפיל על האצבע, הוא מנקח כזה. הנה חבר הפמפמים. בקל. זה לא באמת. You are so dumb. You are really dumb. For real.